שלום, איגרת חייל לאשתי, שבת שלום, חנוכה שמח, יום אחרון של חנוכה. זה מזכיר לי שיש הלכה, פעם היו עניים מאוד, יש לו כסף או לנר שבת או לנר חנוכה. מה קודם? תשובה, נר שבת. כלומר, שלום בית קודם. מלחמה, לאומיות, מסירות נפש על עם ישראל, צבא, זה קדוש. אבל הבית זה יותר קדוש. זה לא סותר. זה הבסיס. בזה שיש שלום בית, פעם האנשים היו עניים, לא היו מדליקים נרות כל יום בערב. אז בערב כזה המשפחה הייתה קבועה. ליל שבת, מדליקים, רואים, שמחים. לכן הקשר שלי איתך הוא כמובן לא רק קשר יותר גדול מהקשר שלי עם עם ישראל, אלא הוא הבסיס שלו. שלום.